בכפר מדליק עוד סיגריה לפני מעצר אני שומר ומואזין שר מרמלה בין אנשים בשחור עובר עוד גדר שקשה לעבור אני נמצא בין אל חדר לבית ג'לה אמצע הלילה ואולי כבר מאוחר את לא מתקשרת אז אולי אבוא מחר תראי עננים עכשיו צבו את ממעפו בגלל המצב שלנו בכפר ירח מאיר לי הזמן שעבר לשים את האות חייל שם מתפלל ריח של שריפות ושוב קשה לראות שמלווה אותנו מסך של ערפל אמצע הלילה ואולי כבר מאוחר את לא מתקשרת אז אולי אבוא מחר תראי עננים עכשיו צבו את ממה פה בגלל המצב שלנו כיסא המצב שלנו כיסא המצב